שבס דו קוף ממלף. אומרת המשנה, הקש שעל גבי המיטה. מדובר בקש שעומד להסקה, ואם כן הוא מוקצה. עכשיו הוא רוצה לשכב עליו, והוא רוצה לנענע את הקש כדי שזה יהיה בקו ישר, צף, ואפשר יהיה לשכב. אז לא ינענעו בידו כי זה מוקצה, אלא מנענעו בגופו. זה מה שנקרא טלטול מן הצד, שלא נקרא טלטול. ואם הקש הזה היה מאכל בהמה, או שכבר היה עליו קר או סדין מערב שבת, זאת אומרת שזה מגלה שהוא משתמש עם הקש הזה לשינה, אז הוא לא מוקצה, לכן מנענעו בידו. מחבש. מחבש זה היו לוקחים שתי לוחות של עץ כבדים ושמים ביניהם את הבגדים ועושים לחץ של שתי הלוחות אחת על השני, תוקים את זה חזק שלא ייפתח בחזרה, וככה היו מיישרים את הבגדים. אז ככה, אם זה של בעלי בתים, זאת אומרת קטן של אנשים פרטיים, מותר מתירים, מותר לפתוח אותו בשבת להוציא בגד, אבל לא כובשים, אסור לכבוש אותו ולתקוע בו בגדים. למה? אומר רש"י שזה צורך של חול. הוא כובש את הבגד שהתיישר למוצאי שבת, לחול. זה מחבש קטן. ושל כובסין, אם זה מחבש גדול, לא ייגע בו. למה לא ייגע בו? אפילו לפתוח אסור. כי כיוון שזה כל כך מסיבי וגדול, כשהוא פותח אותו זה נראה כמו שהוא סותר כלי. ואסור. הרמב״ם סובר שלא ייגע בו בגלל שזה מוקצה מחמת חיסרון כיס. רב יהודה אומר, אם היה מותר בערב שבת, זה היה פתוח, מתיר את כולו ושומתו. פותח קצת את הזה עוד קצת, ושומט את הבגד החוצה. יש ראשונים שלומדים שרב יהודה לא חולק. זה לכול העלמה. יש אומרים שזה כן מחלוקת. שחכומים רוצים לגזור, אפילו לשמוט ולהוציא גם לו, שמה יבוא לפתוח בשבת. טוב, אומר רב נחמן, היי פוגלה, צנון. צנון, למעלה הוא רחב, ולמטה הוא נהיה צר. צנון שתמון באדמה, אם הוא תמון בצורה כזאת, מלמעלה למטה, שהחלק הרחב נמצא למעלה והצר כלפי מטה, מותר לשלוף אותו בשבת. למה? כי הוא לא מזיז בשליפה הזאת שום אפר. שרי. אבל אם הצנון מונח הפוך, שהחלק הצר למעלה והרחב למטה, אז אם כן נמצא שכשהוא ישלוף את הצנון הוא צריך להזיז אפר מלמטה למעלה, אסור, כי אסור להזיז אפר בטלטול מן הצד. אמר רב אבא בר אבא אמרי בי רב תעני לדולו כרב נחמן, הקש על גבי המיטה לא ינענעו בידו אבל מנענעו בגופו. ואם היה מאכל בהמה או שהיה עליו קר או סדין, מנענעו בידו. שמע מינו טלטול מן הצד, לא שמי טלטול, שמע מינו. האמת היא שהגמרא כבר לעיל בדף קוף חוף ג' אומרת שרב נחמן בעצמו חזר בו וסובר שטלטול מן הצד מותר. תוסות לעיל שואל, איך כאן הגמרא מסיקה שטלטול מן הצד מותר ולעיל היא דיברה שטלטול מן הצד אסור לגבי לטלטל שמה את המת? אז תוסות שם מסיקים שתלוי בשביל מה. טלטול מן הצד לצורך דבר המותר זה מותר, אבל טלטול מן הצד לצורך דבר האסור זה אסור. אומר רב יהודו או רב הונו, הנפילפלה שרוצה לחתוך אותם בשבת, מידק חדה חדה בקט דסקין אשר, לקחת את הידית של הסכין ולחתוך אותם אחד אחד עם הידית של הסכין זה מותר, אבל שתיים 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 אפילו בידית של הסכין שזה קצת שינוי גם אסור, כיוון שזה הדרך לעשות בחול. רובי אמר כיוון זה משנה, כיוון שעושה שינוי בקט של הסכין, אפילו טוב אינה ממותר, אפילו שניים שניים, העיקר שזה יהיה כמות לשבת אחת לא יותר. אומר רב יהודה, מן דסחי במים, מי שנכנס לנהר או למשהו לתוך המים, אחר כך כשהוא יצא החוצה, הוא יוצא לקרמלית, אז אלינגיב נפשי ברישה,
קודם כל ינגב את עצמו, יוריד מעצמו את המים בתוך המים, כשהוא עדיין מעל הנהר, ורק אחר כך עוד הר להסליק, שיעלה החוצה. למה? דיל מעטי להטוי 400 בקרמלית, אולי הוא ילך 400 על שפת הנהר, ואז הוא מטלטל את המים 400. שואלת הגמרא, יחי, כי נח יתנמק כשהוא יורד למים, קודחי כוחו 400 ועשו, הוא דוחף את המים 400. אומרת הגמרא, כוחו בקרמלית לא גזרו, כיוון שהוא לא דוחף את זה בידיים, אלא כיוון שהוא יורד, המים נדחפים, זה נקרא כוחו, כוחו 400 בקרמלית לא גזרו רבונון, כמו שראינו לעיל, שהתירו לשפוך את המים על הגדר של הספינה כדי שישפכו החוצה. אומר רבי אבי תמר רב יהודו, טיצ'ו גבי רגלו, מקנחו בקרקע ואין מקנחו בכותל. מה למה? אומר רוב, הם הייתה אימא בכותל לא, שהוא מדמך זה כבונה, כאילו הוא מוסיף על הבניין של הכותל, מחזק אותו. אז רוב לא מסכים, הבניין חקלאה הוא, זה בניין של כפריים, זה לא דרך לחזק ככה בניין, אלא מה רוב והפוך, מקנחו בכותל כי אין חשש בונה. ואין מקרחו בקרקע, למה? דיל מעטי להשבו יגומות, אולי הוא ישכח ששבת, תוך כדי הכינוח, ויבוא וישווה את הקרקע. התמה. מר בריידר אביני אמר, אחד זה ואחד זה עשו. בכותל משום בונה, בקרקע משום משווה גומות. רב פופה אמר, אחד זה ואחד זה מותר. זה אין חשש שהוא יבוא להשוות גומות, וזה לא נראה בניין. אומרת הגמרא, למר בריידר אביני שעשה, אז במה היא מקנחלי? במה היא קניח את התית? מקנחלי בקורה, אבל לא בקרקע ולא בכותל. אומר רובה, לאי לייטיב איניש אפומה דליחיה. מה הכוונה? בפתח המבוי היו שמים לחי להיכר, שלא יישען על הלחי בשבת. למה לא? כיוון שהוא לא רואה את הלחי, אז אולי דילמה מגנדר אלי חפץ, אולי ייפול לו חפץ לרשות הרבים. ואתי לישויה, כיוון שהוא לא רואה את הלחי, הוא ישכח שזה שתי רשויות, והוא יכניס מהרחוב לתוך המבוי. ואומר רובה, לא לצדד איש קובה, דילמה אתי להשבו יגומות, שלא ייקח קובה, זה כלי כזה גדול, שלא יצדד אותו. מה הכוונה לצדד? להניח אותו ככה על הרצפה, ולצדד, להזיז אותו ככה לזדים שיתיישב טוב. למה לא? דילמה, אתי להשבו יגומות. אבל בכלי קטן, אין את החשש. ואומר רובה, לא להדוק איניש אודרה בפומד שישה. שישה זה כלי כזה של משקים, שלא יסתום את הפה שלו עם חתיכות של אודרה, חתיכות מוכין כאלה. למה? דילמה, אתי לידי סחיטה, אולי האודרה יתרטבו ביין או בשמן, וכשהוא ילחץ אותם בפתח, הוא ישחט אותם אל תוך היין. אז זה איסור מפרק. אומר רב כאן, טיט שעל גבי בגדו, הנה יש לו טיט על הבגל. אז מה עושה? מקסקסו מבפנים, ואין מקסקסו מבחוץ. יכול לשפשף את הבגד מהצד הפנימי שלו, ואז אוטומטית הבגד מתרכך, והטיט שבחוץ ייפול. אבל לא יקסקס מבחוץ, שזה יותר נראה שהוא מחבס. מיתווה. טיץ' על גבי מנהלו, מגררו בגב סכין. לא בחוד של הסכין, אלא בגב של הסכין. ושעל בגדו, מגררו בציפורן. ובלבד שלא יקסקס. מה אליו? שלא יקסקס את הבגד כלל. לא, שלא יקסקס מבחוץ, אבל אלא מבפנים, זה בסדר. אומר רב אבור, אומר רב לוזור, אומר רב ינאי. מגררים מנעל חדש. יש לו טיט על המנעל, יכול לגרר אותו. אבל לא ישן. למה? מכיוון שהוא ישן, הוא קולף את האור וזה נקרא, זה איסור ממחק. במה מגררו? אמר, את מה? את החדש? אמר רב אבור, בגב הסכין. בסכין, בפה של הסכין לא, אבל בגב הסכין מותר. אמר לו, הוא סבא, לרבא בואו, סמי דידך מקמיות, תמחוק את מה שאתה אומר בגלל הברייתא הזאת. דטוני רבחיה, אין מגררים לא מנעל חדש ולא מנעל ישן. עודי, ולא יסוך את רגלו שמן והוא בתוך המנעל.
או בתוך הסנדל. יש לו רגל עם נעל, עם סנדל, אסור לו לשפוך על הרגל שמן ולסוך אותה. למה? כי הוא מאבד על ידי זה את האור של הסנדל. אבל סך את רגלו שמן, ואחר כך מניח בתוך המנעל, או בתוך הסנדל, כי אז זה לא מאבד. או שזה נקרא מן הצד. אותו דבר סך כל גופו שמן. ואחר כך שכל הגוף שלו מלא שמן, מותר לו להתעגל על גבי כתבליה. ואינו חושש, יש לו כזה פלטה כזאת של אור, שהוא רוצה לעשות אותה שולחן, להשתמש בה כשולחן, יכול להתגלגל עליה וקצת לשמן אותה טיפ-טיפה. כיוון שהוא לא שם את השמן ישירות על האור, אין חשש. אומר רב חיסדא, לא ישנו, אלא לצחצחו. שהוא רוצה לצחצח את האור. אבל לאבדו, עשו. מתפלט הגמרא. לאבדו, פשיטה שאסור לאבד. ותו, לצחצחו. מי כמאן דשארי? הרי אם תתיר לו בכוונה לצחצח, הוא יבוא גם לאבד. אלא יתמר או חיתמר. כך התכוון רב חיסדא לומר. אומר רב חיסדא, לא שענו, אלא שהוא שם על הגוף שיעור לצחצח. שאפילו שאחר כך הוא יתגלגל על הכתבלה, או על הסנדל, זה רק יצחצח את הסנדל. אבל לשים על האור כל כך הרבה שמן, שאם אחר כך הוא יתגלגל, או יכניס את הרגל לסנדל, זה יאבד אותו, שיעור לאבדו זה יעשו. תונו רבונו. לא יצא קטן במנעל של מישהו יותר גדול. למה לא? שמה זה ייפול לו בדרך, הוא יבוא לטלטל את זה ברשות הרבים. אבל יוצא הוא בחלוק גדול. בגד שיותר גדול מהמידה שלו הוא יוצא. למה? זה לא ייפול. ולא תצא אישה במנעל מרופת, שהוא קצת בלוי. למה? שמה תתגנה. ואז היא תשלוף את זה ותחזיק את זה ביד. ולא תחלוץ בו חליצה של יבמה. ואם חלצה, חליצתה כשירה. ותוספות מביא שאם זה מנעל כזה שמרופת שכבר לא מכסה את רוב הרגל, אז זה כבר פסול גם לחליצה. ואין יוצאים במנעל חדש. אסור לצאת בנעל חדשה שעוד אף פעם לא לבשו. ואיזה מנעל אמרו? במנעל של אישה. אישה מאוד מקפידה ללכת עם מנעל בדיוק במידה שלה. אז אם היא תצא עם זה ותראה שזה לא המידה המדויקת שלה, היא תשלוף את זה, תטלטל את זה ברשות הרבים. תונה בר כפורה לא שענו, אלא שלא יצא בו שעה אחת מבעוד יום. אבל יצא בו מערב שבת, אז היא כבר רואה שזה המידה שלה, מותר. תוני חדה. שומטין מנעל מעל גבי אימום. ותן יעידך אין שומטין. מה זה אימום? יש לו את הברזל הזה, שמעליו הוא מייצר את הנעל. אז ברייתא אחת אומרת שמותר בשבת לשלוף את המנעל מהאימום. וברייתא אחת אומרת שלא. לא קשה. או רב לזר או רבונו. דתנן. מנעל שעל גבי אימום. משנה הזאת זה משנה בקהילים. רב אליעזר מתאר. רב לזר אומר, כיוון שעוד לא שלפו את זה מהאימום, זה עוד לא מקבל שם כלי. אז אם אלה זה לא מקבל תומה. החכמים מתאמרים, זה כבר נהיה כלי. אז אם כן, לפי רב לזר אסור לשלוף את זה בשבת, זה מוקצה, זה לא כלי. לפי חכמים מותר. אומרת הגמרא, רגע, רגע. לפי חכמים מותר לשלוף. למה? כי הנעל הוא כלי. אבל עדיין, כשאתה שולף את זה מהאימום, אתה מטלטל את האימום. האימום זה כלי שמלאכתו לאיסור. איך אתה מטלטל? אני חלה רובה שאמר דבר שמלאכתו לאיסור מותר לטלטל בין לצורך גופו, בין לצורך מקומו מותר. שפיר, הוא מטלטל את האימום, כי הוא צריך את המקום של האימום, זה תופס מקום בתוך הנעל. אלא לאבא ידע אמר לצורך גופו מותר, לצורך מקומו אסור, איך מותר לטלטל את האימום הזה? הרי הוא לא צריך את האימום, היא כלמימה. עונה הגמרא, אתה צודק. אוכל במאי עסקינן ברפוי. לפי אביי, אסור יהיה לשלוף את הנעל, רק אם היא ממונחת ברפיון, ואז הוא שולף את הנעל בלי להזיז את האימום. דתניא, רב יהודה אומר, אם היה רפוי, מותר. אז עכשיו הגמרא הולכת לשאול הפוך. מה אתה מדייק דווקא אם זה רפוי? תאמה לרפוי. או לא רפוי, לא. למה לא? אני חלה בידה מה הדבר שמלאכתו איסור לצורך גופו מותר לצורך מקומו אסור שפיר. אם זה לא רפוי אסור להוציא ואסור לטלטל את האימום. אבל אם זה רפוי מותר, אלא לרוב דאמר בין לצורך גופו בין לצורך מקומו מותר. מה היה רפוי אפילו לא רפוי יהיה מותר לטלטל את האימום לצורך מקומו? עונה לך רוב, הידי רב יהודה שאומר שאם זה לא רפוי אסור, לא בגלל
המוקצה של האימום. אלא משום דרב אליעזר הוא, שהוא סובר כמו רב אליעזר, שכיוון שהמנהל מונח על האימום, זה עוד לא נגמר מלאכתו, זה עוד לא כלי, אז הנעל מוקצה. דתניה, רב יהודה אומר משום רב אליעזר, שהוא זה שאומר שזה עוד לא כלי. אם היה רפוי, אז יש לנעל כבר דין של כלי, ומותר ליטול מצד הנעל. אבל מצד הכלי, בין כך ובין כך יהיה מותר לטלטל, כי מותר לטלטל גם לצורך מקומו. אדרון הלוך טוילין, עד כאן דף קוף מ' א'.